ד' בכסלו, שנת ב' תתקל"ה. אנוכי איתן בן הושעיה, נקראתי אל ארמון המלך שלמה בירושלים. שום תנועה פוליטית, אני בדקתי אותו היטב, הוא נקי לחלוטין, כמו שאמרתי לך, פשוט פרובינציאלי אבל מבריק, באמת, בנו מחכה. כן. אתה איתן בן הושעיה? אני, אדוני, עבדך. לא שומעים. אומרים כי אין חכם כמוך בישראל. מי יוכל לטעון כי רבה חוכמתו מחוכמת המלך שלמה, מחכם מכל אדם. הבה ואספר לך איתן חלום אשר חלמתי אמש. בחלומי הלילה נגלה אליי אדוני. וואו. טוב, חלום כזה ראוי שייכלל ברשומות. ויאמר אדוני אליי בחלום, שאל מה אתן לך? ואומר, תן לעבדך לב שומע, לשפוט את עמך, להבין בין טוב ורע. ויאמר אדוני אליי, יען כי לא שאלת לך ימים רבים, ולא שאלת לך עושר, ולא שאלת נפש אויבך, הנני נותן לך לב חכם ונבון, אשר כמוך לא היה לפניך, ואחריך לא יקום כמוך. חלום חזק, נכנס בלבב פנימה, חלום שישרת את הדורות הבאים. כל החלומות מאדוני. וכיצד יפרש את החלום חברנו החדש איתן? החלום מבטא רגש עמוק מצד המלך כלפי אדוני. דברי משורר. אבל כהיסטוריון, הבנתי כי שוקד אתה על כתיבת ההיסטוריה של עם ישראל. האם לחלום כזה יש תוקף היסטורי? תוקף היסטורי? חלום יכול להיות בעל תוקף היסטורי, כן, ממש כמו מבול או קללת האל. לא שומעים. קללת האל! אדוני המלך, כשאני כותב את ההיסטוריה, אני מקפיד להתבסס על עובדות ודברי אדוני ששמעת בחלום. זאת אומרת, מבחינה היסטורית, אינני מפקפק בחלום שחלמת, החלום הוא עובדה. ראיתי בולעי חרבות ובולעי אש, אך מעודי לא ראיתי ריקוד כוזרי. ריקוד כוזרי! סליחה. מה דעתך, בניה? מילים. כמה מלל נשפך בארמון הזה. ואיפה הם האנשים שמלמלו את המילים? האנשים נעלמו, אבל המילים נשארו. כי לא נתת לי להשלים את העבודה. כשלשון מתחילה ללשן יותר מדי, משכיבים אותה לישון. בניה. כל הצבועים לשמאלך רק יוסיפו מילים למדורה. עידן חדש, בניה. היום מה שכתוב זה מה שקרה, ומה שלא כתוב לא קרה. איתן, ידוע לך שאלוהים בחר את עם ישראל מכל העמים. ידוע לכל, אדוני. וידוע לך שאלוהים בחר את דוד המלך לשלוט על העם הנבחר. בהחלט, ודוד המלך אבי בעצמו בחר בי, בנו האהוב, לשבת על כיסאו אחריו. ידוע, הוא בחר, ובחר נכון. גם אני חושב, אבל לא כולם מסכימים. יש מי שחושב שדוד זכה בכתר בעורמה. רק השוכן במרומים, משליך ומנשל, משפיל ומהלל. בחורצ'יק, דוד היה מלך כי נביא משך אותו. נתן? אדם שהיכה את כל אויביו והכניע ערים שלמות תחת רגליו,
זקוק לנביא כדי להצדיק את זכותו לכתר? זקוק להיסטוריון? זקוק, לצערי, זקוק. מאז שדוד מת נפוצים בישראל סיפורים על אודותיו, רובם חסרי ערך וחלקם אף מזיקים. צריך שיהיה לנו מסמך אחד אודות חייו של אבי דוד שבחר בי לשבת על כיסאו. יהושפט. אני גאה להציג את חברי הוועדה המלכותית להכנת הספר האחד והיחיד, האמיתי, המוסמך, המהימן מבחינה היסטורית ומאושר רשמית אודות מעשי הגבורה וההישגים המופלאים של דוד בן ישי. בראש הוועדה החכם באדם, שלמה המלך. מזכיר הוועדה יהושפט בן אחילוד, זה אני. נתן הנביא, בניה בן יהוידע אשר על הצבא, ואיתן בן הושעיה, היסטוריון ועורך ללא זכות הצבעה. הספר יבסס מעתה ועד עולם אמת אחת וישים קץ לכל סתירה באשר לבחירת אדוני בדוד בן ישי ולזכות צאצאיו למלוך תחתיו. מובן שאסייע בידך שלא תדע מה טעות ומה אמת. מתי תוכל להתחיל? אדוני המלך, אני האדם המופתע ביותר מדן ועד באר שבע. קטונתי. לא שומעים! קטונתי! אילו דובר במזמור או שניים, אבל ספר שלם. הן לא תדרוש מנמלה לבנות פירמידה. אני לא נוהג להזמין אליי לארמון נמלים. אדוני המלך, אדם חולה אינני. ליבי חלש, קיבתי רגישה. לי אתה נראה בריא. אתה ומשפחתך תעברו לגור בירושלים. כמה נשים יש לך? רעיה ופילגש. האמן לי שתנעם להם השהות במעון המלכותי סמטת מלכת שבא 34. סמטת מלכת שבא 34, שם תשב ותעבוד. תשולם לך משכורת כשל נביא זוטר. אוכל להרהר בנושא בטרם אשיב? שמע, יכולתי לקחת את שדותיך, את אשתך ופילגשך לשפחות בהרמוני, אבל אני מעדיף אותך אדוני המלך. כהיסטוריון. כהיסטוריון! אל תגיד לי, השמועות כבר רצות בארמון כמו אש בשטיח פרסי. ההיסטוריון איתן בן הושעיה. אני אישית לא קורא ספרים, אבל אנשים אני קורא ואני כבר רואה, יש לנו פה עסק עם גאון. מפגש כזה מצריך יין מקרמי המלך. לא, תודה, לא. מקרמי המלך. טוב, תודה. שכחתי להציג את עצמי, כמה חסר נימוס. אמן חוטפ, החבר המצרי החדש שלך, סריס ראשי. אוי! כן, סריס. סריס, מה ששמעת. עם כל זאת אומרת, בלי כל אוי! כן, זה לא כל כך נורא. החיים זה לא רק פורעו והתערבבו. אנא ממך, בקר אותנו בהרמון המלך, מובטחני כי תזכה לפינוק של בן אלים. אגב, ההזמנה היא משפחתית, כמובן. יש לך משפחה? כן, בהחלט. נפלא, משפחה זה מופלא. אני אישית לא זכיתי. סליחה, אני זכיתי כי אין לי משפחה. כמה נשים יש לך? אחת. אסתר, מלכה. למה רק אחת? לחיי הנשים שבדרך. ופילגש, יש? כן, לילית. אסתר לימים ולילית ללילות. אתה שובב. אני בהתחלה חשבתי היסטוריון עבש ויבש. ומה נתגלה לנו כאן? הולל בן הולל. ממש לא מסדום ועמורה. איתן,
אני ואתה, שנינו זרים בעיר הזאת. פירושו של דבר ששנינו פגיעים וזקוקים לעזרת ידיד. נתראה. מי היה מאמין שגדלתי במרחק של 5 ימי רכיבה מירושלים, אעמוד בארמון מול המלך שלמה. אני איתן הקטן, חבר הוועדה המלכותית. כל העתיד לפניי. לא. כל העבר לפניי. כן. אין מסמך, אין שיר ואין בדיחה שיחמקו ממני. צריך לחשוב. מתי כל זה התחיל? מתי הפסקנו להסתפק במלך מלכי המלכים וביקשנו מלך בשר ודם? הכל צריך לדעת, מפחיד. לא, אני אחזור ואני אגיד להם, היי! אני לא יכול! אני לא רוצה! אני... איני רוצה להתרברב, אבל אני זה שהמליץ עליך לוועדה. אין אות שכתבת ולא קראתי. הספר האחרון על יציאת מצרים, בכיתי כשהבצק לא תפח. דע לך, בכל שאלה אתה מוזמן לסור אליי לגנזך המלכותי. אתה מהפרובינציה, כן? נולדת בכפר, כן? הרשה לי לנחש בין כמה היית בימי חייו של דוד? בין פחות מ0. אז בסוף נותנים לך לכתוב עליו. אנחנו בירושלים זקוקים לבנאים, לסנדלרים, לחיילים, לא להיסטוריונים. האנשים פה נולדים מטומטמים ומתים מטומטמים, והם צריכים היסטוריה כמו שאני צריך שלפוחית על הזרג. אם ינבטו במוחך מחשבות אבן, אשפט את ראשך על יתד והוקיע על חומת העיר. בירושלים? אני אלבישך כותונת פסים כאשר תלבשנה הנסיכות, ואני אעבדך בעיר הגדולה. למה תעבדני? לא אעזבך גם אם תשליכני מלפניך.
רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתוליכנו לשלום ותצעידנו לשלום ותדריכנו לשלום ותגיענו למחוז חפצנו לחיים ולשמחה ולשלום ותחזירנו לשלום. תחזירנו לשלום. כי אל שומע תפילה ותחנון אתה, ברוך אתה אדוני שומע תפילה. אמן. אמן. ביקרתי לראשונה בירושלים כאשר הייתי ילדה. אבי נשא אותי על כתפיו כמו נסיכה. המגדלים, הגגות המתנוצצים, הארמון, אשפה ופושטי יד, גדמים, חיגרים וצולעים. זה מה שאני זוכרת מירושלים. אותי לא נשאו על הכתפיים. מאז ששלמה המלך עלה לכס המלכות הכל שונה. שמעתי כי הוא בונה מקדש אדיר לאדוני. אדוני לא חייב מקדש אדיר. גם אצלנו בבית הקטן בכפר נעים לו וטוב לו. ספר לנו שוב על המלך. שלמה, כפי שאמרתי, עיניו קטנות כשני חרוזים, ואף על פי כן מרשים. נדמה שאין דבר הנסתר ממנו. גם כשהוא שותק, מיד רואים אדם חכם. מובן שהוא חכם, אם הוא בחר בך למשימה כזו. אל תעלב איתן, אבל ייתכן כי הוא אף חכם ממך. אומרים שהוא מבין את שפת החיות. מה? סליחה, לא שמעתי, אני באמצע שיחה עם זבוב. מה? הוא לא באמת דיבר עם זבוב, נכון? לילית. היי! עצור! עצור! נמשיך איתן. לא. אני בטוב, לא, אני בטוב. אנחנו נעצור כאן. ממילא הערב יורד. כאן נהיה בטוחים ואת תנוחי. איני רוצה לעכב. אסתר. אינך יפה רעייתי. בעלי, אני כמשקולת על צווארך. את כתכשיט יקר על צווארי. עונד אני אותך ומתפאר בך. בקרוב ננשום כולנו אוויר צלול כיין. אני אחיה, אם ירצה האל. ואם לא ירצה, יבוא מלאך וינח ידיו על ליבי עד יעמוד מלכת. אנחנו רחוקים. לכאן אפילו מלאך לא יבוא. ליל מנוחה. ליל מנוחה. אינך יפה רעייתי. נדמה לי כי כולנו חשים היום את משק כנפי ההיסטוריה. מי ייתן ולנצח ישב בירושלים מלך עברי, רודף צדק, שופע חוכמה, ממון ונשים. אני שמח להזמין את קבוצת מספרי הסיפורים שתסייע להיסטוריון שלנו בכתיבה. בבקשה. רבותיי ורבותיי, סיפור העלילה האמיתי, ללא השמטות והוספות, סיפור העוז והתפארת, ניצחונו של המנצח בנגינות על הענק מגת, סיפור דוד וגוליית.
ישראל נאספו בעמק האלה ויערכו מלחמה ופלישתים עומדים אל ההר מזה וישראל עומדים אל ההר מזה והגיא ביניהם ויצא איש ממחנות פלישתים גוליית שמו גובהו 6 אמות וזרת וכובע נחושת על ראשו ויעמוד ויקרא אל מערכות ישראל דעו לכם איש וירד אליי אם יוכל להילחם בי וניצחני והיינו לכם לעבדים. עבדים היינו עבדים. בינתיים בבית לחם ויאמר ישי לבנו דוד קח נא הלחם הזה והרץ המחנה לאחיך. כן אבי. ויטוש דוד את הצאן וירוץ המערכה ויבוא וישאל לאחיו לשלום והוא מדבר עמם והנה עולה גוליית הפלישתי ויאמר דוד מי הפלישתי הערל הזה? ויקח דוד את כלאו בידו ויגש אל הפלישתי ויאמר הפלישתי כלב אנוכי כי אתה בא אליי במקלות. אתה בא אליי בחרב ובחנית ובחידון ואני בא אליך בשם אדוני צבאות. וישלח דוד את ידו ויקח אבן ויקלע ויח את הפלישתי אל מצחו ותטבע האבן במצחו ויפול על פניו ארצה וכשוב דוד מהכות את הפלישתי ויביאהו לפני שאול וראש הפלישתי בידו. בן מי אתה הנער? בן ישי. הנני דוד בן ישי. זה הקטן? גדול יהיה! כל הכבוד למספרי הסיפורים שלנו! אני עצמי מצאתי אותם. הם זכו להצלחה כבירה בכיכר שלמה ממש עם הסיפור הזה. בבקשה. לא הבנתי כלום, שום דיקציה. נתן, רק רגע. מצא חן בעיניך איתן? מעניין, מאוד מעניין. ביצוע מרומם נפש. מזמן לא התרגשתי ככה. גבוה, מאוד מרשים. כן, כן, גם הקטן מצחיק. לא מצחיק. אותך שום דבר לא מצחיק. לא נכון, יש דברים שמצחיקים אותי, זה לא מצחיק. כן, מה למשל מצחיק אותך? אתה. אני מקווה שההצגה תהיה לך לעזר בכתיבת קורותיו של דוד הצעיר. כן, הואיל ומדובר כאן בענייני ביטחון, אבקש לשמוע את דעתך. בניה בן יהוידע. סיפור דוד וגוליית הוא סיפור של ניצחון צבאי, סיפור של שימוש בנשק קל מול ענק מזוין מול ענק מזוין. אבנר בן נר, שר הצבא בימי שאול המלך, תיעד את הריגת הענק? קרב מורכב מ1,001 פעולות. אי אפשר להצמיד היסטוריון לכל חייל שמפצח גולגולת. כן, אבל היו ענקים בין הפלישתים? היו. היו. המון. אני בעצמי הרגתי ענק עם 24 אצבעות, 6 בכל יד ו6 בכל רגל. מובן, מובן. נקשיב הלאה לתורה שבעל פה. בבקשה. כן? תודה. מעשה במלך, רוח רעה ומוסיקאי. צפייה נעימה.
אדוני שרה מעם שאול, וביעתה אותו רוח רעה. אוי ביעתה, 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 ביעתה. ויאמר שאול אל עבדיו, הבו לי איש יודע לנגן. האם לא מוטב להזעיק רופא, להקטיר קטורת, לעלות קורבן? מוזיקאי, קאי, ויתורו אחר מוזיקאי, אוי ויתורו, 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 אוי ויתורו, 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 ויגיעו לבית לחם, וימצאו שם רועה צאן, בן ישי יודע נגן, וגיבור חיל, ונבון דבר, וישתועל, ואדוני עמו. ויביאו את דוד אל שאול, ויעמוד לפניו, ויאהבהו מאוד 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 מאוד. ולקח דוד את הכינור וינגן. אוי מי אתה? דוד בן ישי. מי אתה? דוד בן ישי. וסרה מעם שאול הרוח הרעה, ורווח לו, רווח לו, רווח לו, רווח לו, רווח לו. ודוד חדל נגן, וביעתה הרוח הרעה, ויוסיף ושרה, ויחדל, וביעתה, ויוסיף ושרה, ויחדל, וביעתה, ויוסיף ושרה, ויחדל. ושוב לא ביעתה את שאול הרוח הרעה, יבמבוי, סליחה, משהו פה לא הגיוני. משהו פה לא הגיוני. אם יורשה לי, יש פה בעיה. מתי כל זה מתרחש? לפני שדוד הרג את גוליית או לאחר מכן? בשני הסיפורים האלו דוד ושאול מתוודעים זה אל זה לראשונה, כך שדוד קוטל הענקים ודוד המרפא במוזיקה אינם מתיישבים זה עם זה. ולפני, אחרי, מה במטות ההבדל? אדוני החליט להפגיש בין דוד לשאול, וכך היה. אדוני הוא אל עליון, אבל אפילו הוא עובד לפי רצף זמנים. בראשית הוא בורא את השמיים והארץ, ורק אחר כך מבדיל בין אור לחושך. ואם דוד הרג את גוליית לפני שניגן בפני שאול, איך זה מסתדר? זה לא מסתדר, לא? למה? למה לחפש מוזיקאי בכל ישראל ולהורות לישי הזקן בבית לחם לשלוח אל המלך את דוד בנו, כאשר אותו דוד לאחר שהרג את גוליית כבר סועד על שולחן המלך? ואם דוד תחילה ניגן לשאול ואחר כך הרג את גוליית, זה יכול לעזור? לא. אם דוד כבר מנגן לשאול בארמון, איך אנחנו מחזירים אותו לבית לחם לקחת את הצעידה לאחיו הגדולים המשרתים בצבא שמשם יצא להרוג את גוליית? האם שאול לא היה שם לב כי אותו בחור אמיץ היוצא נגד גוליית ואותו מוזיקאי מוכשר הם איש אחד? רבותיי, אמנם שאול סבל מן הרוח הרעה, אבל לא נאמר בשום מקום שהוא רפא שכל. אז מה אתה רוצה לעשות? להשמיט את אחד משני הסיפורים? לא, זה בלתי מתקבל על הדעת. וגם חבל. אנשים נוטים להאמין באגדות יותר מאשר בעובדות. למה לסבך? צריך את שני הסיפורים? שניהם יהיו. צריך להחזיר את דוד לבית לחם אחרי שכבר היה בארמון? נחזיר. תכתוב. ודוד הולך ושב מעל שאול לראות את צאן אביו בית לחם. ואם מישהו יפקפק בזה, נטפל בו. תמה להיום ישיבת הוועדה מלכותית בנוגע לספר האחד והיחיד האמיתי המוסמך המהימן מבחינה היסטורית ומאושר רשמית אודות מעשי הגבורה וההישגים המופלאים של דוד בן ישי. רצי אצלי ארגז של מסמכים ישנים מעלים אבק. אשלח אותו אליך. אולי תמצא בו עניין.
כבוד גדול לראותך בביתנו. ראש סריסי המלך ממתין לך כאן מעל לשעה. מה, שעה שלמה אני מאביס את ראשיכן המתוקים בהבלי? אין אלה הבלים כלל. הסריס הנכבד סיפר לנו על ילדותו במצרים, על עוצמתם של האלים המצריים, על חיי המותרות של הגבירות הנעלות, על המומיות ועל 99 דרכי המשגר. רחמנות שנגזר עליו לחיות בין פרימיטיבים כבני ישראל. אני מוצא פיצוי בבילוי בחברת בנות ישראל. נו, מה יש לומר? אני עדיין מכיר את השדה, גם אם שוב אינני חורש בו. איתן. אתה בחרת בתבונה. אישה אחת לזרעך ואחת לחדוות חלציך. תודה, אבל אדוני לא הטריח את עצמו לאחד הרבעים המצחינים בירושלים רק כדי לשבח אותי על בחירת בנות הלוויה שלי. הרובע הפסיק להצחין כשראש הסריסים הנדיב טפטף על כל אחת מאיתנו טיפה אחת בלבד של בושם. פרח הלוטוס. שולחים לי את זה מחנות פסמים מצוינת בעירו של אל השמש רע במצרים. איתן, אתה קפוץ. מתוח, אל תהיה חושש. הנני חבר, לא אויב. אני כאן כי אתה מוזמן אל בית הנשים בארמון. זאת הזמנה מיוחדת במינה. אישיות מכובדת ביותר מבקשת לפגוש אותך. מי? אם יורשה לי לשאול? ככה זה, היסטוריון, יודע הכל על העבר, אך מאומה אודות העתיד. הרשו לנו להתייחד קצת. איתן, האישיות המכובדת שתפגוש ודאי תחשוף את נשמתה לפניך בתקווה להיכנס להיסטוריה ולזכות בחיי נצח. אך אני לא הייתי ממהר להאמין לאיש, כי מאז שנמעכו השחי אני לא מאמין לאף אדם. מיכל בת שאול. עבדך איננו כי אם כלב המתפלש באפר רגליים. אתה כותב את סיפורו של דוד. מכנס יחדיו מה שימסרו בידי. מה אתה יודע על דוד? דוד היה מלך גדול, איש צבא כביר. במילים אחרות, אינך יודע דבר. אדם הוא האגדה שהוא יוצר. את מבקשת לנתץ את האגדה? אני רוצה שמישהו ידע עליו אחרי שאמות. היה לו גוף יפה. הוא הגיע אלינו עם המוסיקה והשירה שלו. הייתי רק בת 13 והייתי מאוהבת באחי יונתן. את זוכרת מדוע הגיע דוד? מחלה קשה יסרה את אבי, שאול המלך. דרשנו ברופאים, ניסינו כישוף, ואז הציע מישהו מוזיקה. מוזיקה? בחצר המלכות לא היו מוזיקאים? עשרות. המוזיקה של דוד הייתה שונה. מה בעצם הייתה המחלה של אבי? רוח אדוני סרה ממנו, ורוח רעה בעטה אותו. זה היה מחריד. הגבר הענק הזה היה קורץ ונושך את אצבעותיו, או רועד ומעלה קצף מפיו. וכל זה נעלם בזכות
המוזיקה של דוד? אולי בזכות המוזיקה של דוד, ואולי בזכות ישבנו. כולם חשקו בנער המנגן. אחי יונתן, היו לו אישה וילדים, אבל הוא נשק לדוד את רגליו, את יריחיו, את צווארו. בלילה שבו לא יכולתי לשאת את זה עוד, דוד לקח אותי אל יצואו. הוא היה תאוות הבשרים בהתגלמותה. הוא סיפר לי שהוא בחיר אלוהים. והאמנת? 3 פעמים אבי הטיל בו חנית והחמיץ. זאת לא הוכחה? כן, זאת הוכחה. מה כל כך הכעיס את שאול בדוד? השיר. שיר? השיר ששרו בכיכרות. היכה דוד, היכה שאול באלפיו, ודוד ברביבותיו. דוד מלך ישראל, חי חי וקיים. דוד מלך ישראל, חי חי וקיים קיים. שאלתי אותו, דוד אהובי, לעולם אינך פוחד? והוא ענה לי, ליבי מלא פחד. אני משורר, יש לי מספיק דמיון לראות את עצמי משוסע בחנית. ספרי לי, איך היית לאשתו של דוד? אבי המציא תחבולה כדי לחסל אותו, והציע כפרס אותי. הוא ביקש בתמורה 100 עורלות פלישתים. 100 עורלות? דוד הביא 200. 1, 2, 3, 4, 5. אני עדיין זוכרת את רמת האיברים שותתי הדם ששפך מסלו, ועדיין שומעת אותו סופר אותם. אבל גם אז אבי לא חדל לרדוף אותו. אפשר לומר שדוד חי על זמן שאול. לילה אחד אמרתי לו, דוד אהובי, אתה חייב לעזוב אותי, להציל את חייך. הסתרתי את הטרפים במיטה, כדי שיחשבו שהוא ישן שם. בבוקר כשגרירו אותי לאבא, שיקרתי שאני לא יודעת כלום. ושאול, הוא לא היה טיפש. כשרתם כולכם עליי, הוא צעק, והטיל חנית באחי יונתן, אשר נס מן החדר. ומה הוא עשה לך? נתן אותי לאישה למשרת, לעבד. עונש. שמעת משהו, דוד? לא, אבל ידעתי שהוא בחיים. תודה רבה. איך אמרת? האדם הוא אגדה שהוא יוצר. איך אתה רואה את דוד? הוא אביו של המלך שלמה. והמלך שלמה יחליט כיצד אתה תראה את האיש שהיה בעלי, מאהבו של אחי יונתן ושכובו של אבי שאול המלך. את בישלת? תודה לאל. למרק של לילית מכינה יש טעם של מרק סנאים. זה נשבע לך. זה לא רק הטעם, זה גם המרקם, ממש סנאים. מרגיש אפילו לא כשר. איתן, איך אתה?
נכנסתי לסבך. היה קל יותר לכתוב את הביוגרפיה של אלוהים, של השטן. שטן! מספיק, איתן. המלך דוד מתפצל לאין סוף דמויות. הנביא נתן מצדיק הכל בעזרת אלוהים. שר הצבא בניה מפחיד אותי יותר מכל, והוא מפלס בחרב את דרכו אל האמת. ואף אחד לא מתעניין בעובדות. ושלמה? שלמה בא ונעלם. מאחורי כל מילה שלו נדמה שיש מילה נוספת. מה דעתך? טעיתי כשהסכמתי להצעה הזאת? טוב. יש בתוכי מלחמה. מישהו מנסה להרוג מישהו. מי ינצח? לאלוהים פתרונים. מה יקרה לך אחרי לכתי? יקירתי, את עוד תקברי את כולנו. אני פוחדת מהשאול, אני לא רוצה ללכת ממך. הכריח את ליבי לפעום זמן רב ככל האפשר כדי להישאר איתך. מה זה? משלוח מבניה בן יהוידע. אולי תביט בזה מחר? לוחות החרס של אבנר בן נר, שר הצבא בימי שאול המלך. חושך, חוס על עיניך, אתה עייף. וגם אני. למה בניה שלח לי את זה? לכן כי הוא רוכש הערכה לידע שלך? בחוות דעתך המלומדת? לא. בלוחות הללו מסתתרת אמת כלשהי, נוספת. והוא רוצה שאני אקרא בה לבד בבית משום מה. האמת תחכה, איתן. היא תמיד מחכה. עד שבא מישהו כמוך וחושף אותה. אבל אולי תחשוף אותה בבוקר? ליל מנוחה. ליל מנוחה. למלך שאול המנצח על מלחמות, גידלת נחש בביתך. דוד ממשיך להמריד אנשים בכוונה להפיל את השלטון. מדובר בנוכל, ברוצח. אנשי שמעו את כינורו במערה בעין גדי. לא רחוק משם מצאו את בנך יהונתן שטען שיצא לצוד. אל תאמין לאיש, אדוני המלך. בנאמנות אבנר בן נר. למלך שאול אימת הערלים. הבוגד מסתתר במקדש בנוב. איך זכה באמון הכהנים? מוטב שלא תדע. מספרים על הילולות בלבוש אדם וחווה בליווי לפידים בלילות. השטן הצעיר לא בחל ופיתה גם את הכהן הגדול אחימלך. נדמה שכל מי שדוד נוגע בו לוקה בטשטוש התאהבות. אם ייגע בכל העם, האם יבגדו בך כולם? לא אני. הוא יצטרך לדרוך על גופתי כדי לחטוף את הכתר מראשך. בנאמנות אבנר בן נר. תיעוד משפט הכהנים סודי ביותר. אמש ערך שאול המלך משפט לכהני המקדש בנוב. הכהן הגדול אחימלך והכהנים המשרתים במקדש הואשמו בבגידה במלך וסיוע לדוד. גזר הדין
מוות. עבדי המלך לא אהבו לשלוח ידם בכהני אדוני. שאול פנה לדואג האדומי ואמר, סוב אתה ופגע בכהנים. וימותו ביום ההוא 85 איש נושאי אפוד בד. לך מתכוון לשכב לישון? איתן. אסתר. אתה נראה כאילו ראית רוח רעה. שאול פערה את פיה ומתוכה עלו רוחות העבר. רוחות העבר הן התחום שלך. לא רוחות העבר טורדות אותי, אלא רוח החי. בניה בן יהוידע. הוא מכיר היטב את תוכן הלוחות, הוא יודע שאיני יכול להשתמש בהם. איפה זה? את חושבת שהמלך שלמה ישמח לגלות שאביו זכה בשלטון כי פיתה כהנים למשכב זכר, שבאשמתו נרצחו 85 כהנים? קשה להניח. מצד שני אלו עובדות, אסתר, אלו עובדות מתועדות, אני מחויב להכניס אותן אל ספר דוד המלך. לא. בניה יכול היה לשלוח לשלמה את הלוחות, אבל הוא שלח אותם לך. אתה משמש כתואם יין למלך, והיין עלול להיות מורעל. מה לעשות? לשתות או לא לשתות? לכתוב לו. למלך? לא. לבניה. מחר בבוקר תשלח אליו בחזרה את הארגז ותשבע לשמור בסוד את שקראת. תציע לו להעביר למלך שלמה את הלוחות, שהוא יקבע אילו מן הדברים, אם בכלל, יכללו בספר דוד המלך. שהמלך יקבע. בוא לישון. מבשם? מבשם. הקטן זה 2 במחיר אחד. או שיש גם את הגדול. זה נשים נמסות מזה. יום הולדת, יום נישואים. זה גם סגולה לפריון. אם משפשפים פה. מבשם בן משמע? כן. ומי אתה? אני איתן בן הושעיה, היסטוריון. אני כותב את ספר דוד המלך. אני מבין שהכרת אותו, לאחר שעזב את בית שאול ואת אשתו מיכל. הכרתי אותו? אני את הרגליים נתתי לדוד. והייתי נותן גם את הידיים. היינו כמו אחים. הבנתי שהיית בין הנערים שדוד שלח לנבל הכרמלי? בין הנערים? עמדתי בראשם. אני מבין. למה נשלחתם אליו? היה עשיר כקורח. נשלחתם לגנוב ממנו? חלילה וחס. לבקש תרומה. אני מתאר לעצמי נבל לא שש לתרום לחבורה כמו שלכם, מי הוא דוד בן ישי הזה? שאל אותנו. היקח את שקלי הכסף שלי ונתתי לאנשים אשר לא הכרתי. אביגיל, אשת נבל, הייתה באותו מעמד? יפת תואר. היא הייתה מבוגרת מדוד, אבל שדיה היו זכורים כקרני הראם. מתי דוד הכיר את אביגיל? הערב, שחזרנו לנבל. עם 400 איש. 400 איש? כן, למזלו של נבל
היא יצאה לקדם את פנינו, נתנה לנו לחם, יין, צימוקים ודבלים, ודוד אמר לה, עצר שפיכות דמים, ברוכה את. ואיפה היה נבל? בבית, שיכור כמו לוט. בבוקר, כשהבין שאשתו עם דוד, הכחיל ונפל על גבו כמו אבן. 10 ימים החזיק אותו ככה אדוני לפני שהעביר אותו ממצב של אבן למצב של מת. זהו. ודוד לקח את אביגיל לאישה. בכל זאת, מנה. ואיתה את כל הרכוש של נבל בעלה. מה רצית? שישאיר אותו לרוחות השמיים? רוצח וגנב. נחש, אה? מי נחש? נחש. דוד? נחש. דוד היה נקי כמו תינוק! הוא היה הכל בשבילנו! פעם הסתתרנו במערה בעין גדי ופתאום שאול המלך נכנס להשתין. אני לחשתי לדוד, תהרוג אותו! ככה! כשהוא עם המכנסיים למטה! ודוד, לא. אסור לגעת במשיח אדוני. ורק ככה תלש את קצה המעיל. אזהרה. ושאול לבן כמו מת אמר מלוך תמלוך וקמה בידך ממלכת ישראל. ככה. אז דבר עליו יפה. בניה, קיבלתי את הארגז ששלחת לי, יותר מדי אבק. ביקשתי שישלחו לך אותו חזרה. סלחו לי, אני קבור עד הצוואר עם בית המקדש בירושלים שמתחילים לבנות. אי אפשר לדעת מתי זה ייגמר. בטרם נפתח את הישיבה נברך את מלכנו היקר לרגל חתונתו ה-646. שבע, נכון. הפעם זו בת פרעה היפהפייה. מזל טוב. אין צורך. המשיכו. כן. הוועדה פותחת את הישיבה בנוגע לספר האחד והיחיד. בבקשה, כן. האמיתי, המוסמך, המהימן מבחינה היסטורית, מאושר רשמית, אודות מעשי הגבורה וההישגים המופלאים של דוד בן ישי. כן. איתן, ביקשת לחלוק עמנו תהיות מסוימות? כן, שמעתי סיפור מעניין על דוד. מסתבר שבעת שדוד הסתתר במערה בעין גדי, נכנס לאותה מערה שאול כדי לעשות את צרכיו. אחד מחיילי דוד דחק בו להרוג את המלך, אך דוד סירב, לא הרשה לשלוח ידו במשיח אדוני. גישה מובנת מאת מלך לעתיד. דוד תלש את כנף המעיל אשר לשאול מעין אזהרה, ושאול אמר בתגובה, מלוך תמלוך וקמה בידך ממלכת ישראל. דברי אלוהים חיים, מאורע נבואים. כן, מאורע מרתק, רק חיסרון אחד יש בו. מלבד העדות שבעל פה, לא מצאתי בגנזך המלכותי זכר למשלחת בראש שאול ששוגרה לעין גדי. לא כל פעם שמלך משתין במערה צריך לתעד את זה. הייתה משלחת שנעה ונדה בארץ. הייתי אז טוראי ראשון אצל דוד בציקלג שקיבלנו מאת אחיש מלך הפלישתים. רגע, אז נפרסם שדוד חבר לפלישתים, לאויבי ישראל?
בחיר האלוהים, איך בדיוק נתרץ זאת לעם, לאדם הפשוט מהשוק, פשוט מאוד. בחיר אלוהים הונחה על ידי אלוהים בדרכים נסתרות כדי לשמור עליו בחיים. אתם לא מקשיבים, אבל... ואתה מקשיב לכל מיני אנשים, רק לא למי שהכיר את דוד הכי טוב, שזה אני. הבנת? מישהו יעשה משהו עם הדלת הזאת! סיפור המערה הוא סיפור מופלא. הוא מדגים את אצילותו של אבי דוד המלך. אבל אדוני המלך, אם אין תיעוד... אני בטוח שתמצא את המילים הנכונות. אותו עד שדיווח לי על המקרה במערה סיפר גם כיצד התפרנס דוד באותם ימים. גם זה סיפור שדורש התייחסות. דוד שדד עשירים מבני עמו, בני עמנו. הוא גנב רכוש, מזון, נשים, סיפורו של נבל הכרמלי לדוגמה. רבותיי, הכל מפורט ומונצח בארכיון המלכותי. דוד היה איש צבא, עם כל הכבוד. הוא גייס צבא, וצבא זה חיילים, וחיילים צריכים לאכול, אז לוקחים ממי ששבע ונותנים למי שרעב. ומה שקשור לנשים, גם חיילים צריכים להשתעשע קצת, לא? קיבינימט! למה כולם צועקים כל הזמן? סליחה. טוב. רבותיי, אם כבר הזכרנו נשים ושעשועים, יש לי עוד חתונה הערב. רבותיי, אני מבקש! אי אפשר להתעלם מעובדות מסוימות! עלינו להחליט מה לעשות כשחומר רצוי אינו מתועד, ולעומת זאת חומר בלתי רצוי מתועד היטב. בדיוק! עלינו להחליט מה לעשות. מה לעשות, איתן? אדוני המלך, בחומר בלתי רצוי אפשר לטפל בדרכים הבאות: א', להציגו בשלמותו, ב', לא להציגו כלל, או ג', להציגו בדרך ההצנעה. ומה דעתך? דעתי היא שלהציגו בשלמותו זה לא חכם. אנשים נחפזים למסקנות שגויות, הם מגבשים דעות פסולות. לא להציגו כלל זה גם לא חכם. השמועות עושות להם כנפיים, אנשים קולטים את מה שאינם אמורים לדעת. נשארנו עם ג', הצנעה. ההצנעה היא אינה שקר, היא אמת המובלת בדרך התבונה. יפה אמרת, היטבתי לבחור בך. אדוני המלך, חקר ההיסטוריה דומה למסע בני ישראל במדבר. אתה מטפס על גבעת חול אחת, אך לנגד עיניך מזדקרת עוד גבעה. לך במדבר וחקור כל גרגר חול שבו עד שתגיע לארץ המובטחת. רק נזהר שלא תהיה כמשה רבנו, אשר עמד על ההר ולא נכנס. אתה הוא יואב בן צרויה אשר היה על הצבא? המפקד שהיכה את ארם דמשק, את מואב, את עמון ואת עמלק ואת סרני פלישתים? בניה שלח אותך לענות אותי. לא. לא בניה שלח אותך? לא. אני איתן בן הושעיה, היסטוריון. היסטוריון, עוד מקצוע ריק של העידן החדש. אני קובע איך אדם יחיה לאחר מותו.
אם ניזכר בעיני הדורות הבאים כפחדן רפה שכל, או כחייל המתייצב מול גורלו בכבוד ובאומץ. אתה קובע? בניה קובע, חי או מת. פעם אני הייתי קובע חי או מת, היום בניה, חי או מת. אותך יזכרו כמי שהיה שר צבא גדול, הרוצח השכיר הפרטי של דוד? אני חייל, תמיד הייתי חייל. עשיתי כאשר צוויתי. דוד עצמו לא רצח מעולם, הוא ניגן. לא היה לו דם על הידיים ולא על הנעליים. תמיד היה שליח. השמועות אומרות שאותך הוא שלח כדי לרצוח את שאול המלך, כדי לזכות במלכות בעצמו. לא. אם הוא היה שולח אותי, הייתי גומר את חיי כמו הנער המלכי. הנער המלכי? נער המלכי. הוא רצח את שאול בפקודת דוד. בעיניך ראית? בעיניי. בעיניך ראית כי מת שאול? בעיניי. בהר הגלבוע, וזה הנזר שהיה לראשו. אתה הרגת את מלך ישראל? אני? איך לא יראת לשלוח ידך לשחט את משיח אדוני? עשיתי כפי שציווית עליי. מה? מי ציווה עליך? אני הנער המלכי, אדוני. מי אתה? מעודי לא ראיתי אותך. פושע. מלך ישראל מת. ודמו על ראשך. הכו אותו. יואב, הכה אותו וימות. עשיתי מה שביקשת. אתה ציווית עליי! אתה ציווית עליי! הוצאתי את הנער לחצר והכיתי בו. פקודה זאת פקודה. כשחזרתי לארמון, דוד ענד לראשו את נזר המלך. הוא רקד ושר, חיבק אותי, מזג לי יין ישר לגרון, צרח מאושר. אני מלך ישראל! אני מלך ישראל! עכשיו אתה מלך ישראל? זהו? הזקנה הכריעה אותך? אני סיפרתי... את הסיפור מסמר השיער על הנער העמלקי? אני ביקשתי בעצמי מיואב לשמוע על קיצו של שאול. הוא ניסה להרשים ורקם לך סיפור מדמיונו. עכשיו יואב, ספר לנו על קיצו האמיתי של שאול. על קיצו האמיתי? על קיצו האמיתי. על קיצו האמיתי. על קיצו... שאול שלח יד בנפשו. הוא שלח יד בנפשו. בעיניך ראית? בעיניי. בעיניך ראית כי מת שאול? בעיניי. בהר הגלבוע. וזה הנזר שהיה לראשו. מלך ישראל מת. ואיך הוא מת? אתה זוכר יואב או שהמוח שלך כבר עקוב לגמרי? אני זוכר. כל חייליו של שאול נפלו או ברחו מפחד המלחמה. ושאול נותר לבד על ההר. הוא נשען בחזהו על חניתו וביקש ממני למוטט אותו. המלך מבקש לשלוח יד בנפשו? פחד ליפול בידי ערלים. סירבתי. התחננתי בפניו, אבל הוא אמר לי, אם אתה נאמן לי, אם אתה נאמן לי באמת, עזור לי. הוא עזר לו. עזרתי. איך לא יראת לשלוח ידך לשחט את משיח אדוני? מלך ישראל מת ודמו על ראשך. הכו אותו! יואב, הכה אותו וימות! הוצאתי את הנער לחצר והכיתי בו. פקודה זאת פקודה. כשחזרתי, דוד התייפח והנזר בידו. כולנו ספדנו, שמנו, פיזרנו אפר על ראשינו ושקענו באבל
על מותו של שאול. ואז דוד חיבר בינינו. לא, דוד חיבר את הקינה המפורסמת שלו. את הקינה. הצבי ישראל, על במותיך חלל, איך נפלו גיבורים, שאול ויונתן הנאהבים והנעימים, בחייהם ובמותם לא נפרדו, מנשרים קלו, מאריות גברו. אתה רואה, היסטוריון? דוד המלך אבי שלמה נקי מדם. נקי כמו שחט ביום חג, לא! מודה לך על העזרה במציאת האמת. אתה מכיר את הפתגם נחוצה לנו אמת כמו כוסות רוח למת? לא? כי הרגע המצאתי אותו. מה עשית לי? אני לא יכול לחזור הביתה. נעשית לי טבע שלי. ככל שאני לומד עליך, אני יודע פחות על עצמי. אני לא רוצה לשפוט אם אתה טוב או רע, פושע או מוזיקאי, בחיר אלוהים או רוצח קר. אני היסטוריון. אני צריך עובדות. אני אוסף, אני ממיין, אני מסדר ומנסה לתת לדברים צורה וכיוון, אך מאחורי כל מילה כתובה אוהבת סכנה. איך יכולים להתקיים בו זמנית כל הסיפורים שאני שומע עם מה שסיפרו לנו השופטים והנביאים? איתן, איתן, איתן. אני מתפלא עליך. אתה, שחוקר את אירועי העבר וההווה, לא שמת לב כי במחשבותינו קיים פיצול מוזר? דומה שאנחנו חיים בשני עולמות. אחד, המתואר בדברי השופטים והנביאים. האחר, עולם שאיש אינו מדבר עליו, אך הוא האמיתי. עולם שחוקיו אינם כתובים בשום מקום, אך הכל מצייתים להם. ואותו פיצול למחשבות. ברוך יהיה, כי הוא מאפשר לאדם לעשות את הנחוץ על פי חוקי העולם האמיתי, ויחד עם זאת, להאמין בדברי השופטים והנביאים, וזה כך מאז שאדם שלכם אכל מעץ הדעת. הדעת. גם אני אכלתי מעץ הדעת. איך קראת לזה פיצול למחשבות? אני יודע דבר אחד ואומר דבר אחר, או מנסה לומר את מה שאני יודע, או אומר מה שאינני חושב, או חושב את מה שאינני אומר, או רוצה לומר את מה שאני יודע שאסור לי לחשוב, או רוצה לדעת את מה שאני חושב שלעולם לא אומר, וכך אני סובב במעגלים. הצע לי אליך כסריס, סרס את מחשבתך. הסירוס מכאיב רק פעם אחת, אבל אחר כך מרגישים הרבה יותר טוב. בכלל, כל הבעיות של הגברים משם. שמה האמביציה המיותרת, האגו. שגם אתה סובל מזה, ממש כמו שהוא סבל. לא, הסתכל עליו. הסתכל עליו. הברית מילה זה חלקי, היה צריך לחתוך הכל. לחתוך וסוף לבעיות. חשוב על כך. חיים בלי מחשבה גברית אחת. הם חיים של שלווה. אבל אתה
בכוח מתרחק מהשלווה. אני? מדבר עם כל מיני עדים בלי לדווח. שלמה המלך שאל אותי מתי אתה מתכוון לחלוק איתו את כל מה ששמעת. התכוונתי לדווח. אל תדאג, אני עניתי לו מיד. כי הכל יופיע בספר דוד המלך, ושלהבא תיפגש עם עדים אך ורק בנוכחות צד שלישי. צד שלישי? מטעם השלטון? זה לטובתך. והוטל עליי לבחור את האיש הנכון. ומי בחרת? בי. ומי בחרת? זה נהדר. גברתי, 1000 תודות שהסכמת לראותני שוב. 1000 התודות מגיעות לידידך המצרי. המלך התיר לו לשדר בינינו שוב בתנאי שאתאר את כל מה שאספר לך. אני סמוך ובטוח כי גברתי תאמר רק את אשר ינעם לאוזני שלמה המלך החכם באדם. כן, הנסיכה מיכל ואני מציינים עובדות בלבד. גברתי, כדי לחסוך זמן, אסכם בפנייך את אשר למדתי ממקורות אחרים. את תואילי להעמיד אותי על טעויותיי? אני מקשיבה. לאחר מות שאול, חצית את הירדן למחניים והצטרפת אל אחיך, איש בושת, ששימש כמלך ישראל החדש. כאשר דיברת, ודוד, שהיה בינתיים למלך על יהודה, לא שלח לקחתך? לא קיבלת כל ידיעה ממנו? לא קיבלתי. וגם את לא שלחת לו כל הודעה? לא שלחתי. לא נותר בליבך כל רגש כלפיו? לרגשות אישה אין מייחסים חשיבות. אבל לבסוף, כאשר קרא לך דוד לשוב, שמחת? שמחתי. אבל גם מרירה הייתי. חשבתי, אולי הוא רוצה בי, באישה שהייתי. ולמה שתק זמן כה רב? בגלל אביגיל. הנשים האחרות, הצעירים שהעדיף כאשר נחה עליו הרוח. ואז הבנתי. מה הבנת? זה רק ניחוש. שהוא? דוד היה בחיר האל. אני הייתי רק חלק מהתוכנית באמצעות ביתו של שאול. יכול היה לטעון לכס שאול. יורשה לעבדך להזכיר, גברתי, כי את מדברת על אבי שלמה המלך החכם באדם. אני מדברת על בעלי, אבינותה. אבינותי. גברתי, מה קרה כשהגעת אל ממלכת דוד בחברון? ציפיתי לקבלת פנים הראויה לאשת מלך. במקום זה, אבנר וחייליו הותירו אותי לבדי בשער. נכנסתי לחמור. קבצנים מיששו את שמלתי ושאלו, מי את? אמרתי, מיכל, בת שאול. אז הם צחקו וקראו, זמנים טובים הגיעו ליהודה. הגזלן השודד היה לבחיר האל ובת המלך לזונה. זה לא לפרוטוקול, סיימנו פה גברתי. שמת לב כמה הוא דומה לאחד האלים המצריים בעלי ראש הציפור? מה ששלמה המלך החכם באדם רוצה לדעת, אני יכולה להגיד לו בפנים. אני אוריד את זה בעריכה. המשיכו. לבסוף ראית את דוד? ודאי. הוסבר לי שקרתה טעות. התנצלו על קבלת הפנים המשפילה. אבל דוד בא אל מיטתי רק בלילה. אהובתי, כמה זמן חלף?
כתבתי לאחרונה כמה חרוזים. תרצי לשמוע? כאייל תהרוג על אפיקי מים, כנפשי תהרוג אליך, אלוהים. צמאה נפשי לאלוהים, לאל חי. מתי יבוא ויראה פני אלוהים? והייתה לדמעתי לחם יומם ולילה, ואמור אליי כל היום, איה אלוהיך. את תהי אישה למלך ישראל. מלך ישראל? אחי, איש בושת. איש בושת? אחי, הוא מלך ישראל. שכחתי להגיד לך, הוא נרצח. אחי נרצח. אני עכשיו מלך יהודה וישראל. אחי. ואת אשתי. אחי נרצח. אולי גברתי הייתה רוצה לצאת להפסקה? אתה מוזמן לצאת. אם זה קשה מדי לעצביך המצריים העדינים. לא בעצבים עדינים. שכנענו את אבות אבותייך לבנות לנו פירמידות. אנחנו עם עמיד. לא נשברנו. איפה הייתי? דוד הצהיר שידיו נקיות. האשים ברצח של אחי. האשים ברצח של אחי 2 עבדים. אבל הוא תמיד, כמו תמיד, היה נקי מדם. ולאיש הזה חזרתי. כעת, רבותיי, נצפה בפרק מחייו של דוד הבוגר, סיפור האהבה שהביא לעולם את מלכנו היקר. בבקשה. הסיפור הכי אמיתי, ללא השמטות והוספות. סיפור דוד ובת שבע. ויהי ערב ויהי בוקר, ויקום דוד מעל משכבו, ויתהלך על גג בית המלך. וירא אישה רוחצת מעל הגג, והאישה טובת מראה מאוד, מה שנקרא אהבה מאמבט ראשון. וישלח דוד מלאכים שליחים, ויקחיה ותבוא אליו. מה שמך יעלת חן? בת שבע. לא שאלתי בת כמה, את שאלתי לשמך. ותעביר בת שבע את ידה העדינה על שרירי דוד המלך, ותתפעל. מה כל זה רק מבריתה עלי כינור? לא, זה מהכינור. מגיל צעיר, סולמות, אתיודים, אינבנציות, וזה מהאימונים בכלא. הגונב לאוזנייך המעשה בגוליית, הענק הפלישתי, או כמובן, זה המעשה האהוב ביותר על בעלי, אוריה. ויגלה דוד המלך
כי בת שבע אשת אישי, ויזעק, את אשת איש, כן, כן. אישי הוא חייל בצבא המלך, והוא נמצא במרחק 4 ימי רכיבה מירושלים. 4? 4? לא! ויזכר דוד בפתגם הנודע, איזהו גיבור הכובש את יצרו. כל נשות ישראל הן למלך, מלבד נשות החיילים. וייכנס במפתיע רץ. סליחה, רצתי. החייל האמיץ, אוריה החיתי, נפל בקרב. ויבט דוד על האלמנה השבורה, וירחם עליה, ויאמצה לליבו, ויקחיה לאישה, ותהר, ותוליד ילוד ראשון, וימות. ויתעצב דוד לליבו, ויבוא עליה, ויצחק איתה על יצואו, ויצחק איתה על הגג, ויצחק איתה בחדר הנשקים. ותהר בת שבע, ומקץ 9 ירחים. ותלד בת שבע אשת המלך דוד את שלמה המלך. שקר וכזב! סליחה, אני היחיד כאן שהיה עד לקורות דוד ובת שבע, וכל מה שהוצג להיסטוריון שלנו שקר וכזב. נתן, אני הייתי שם, לא אתה, אדוני המלך, עוד לא נולדת. להשתית אותו. אני פוחד רק מבורא עולם. שידבר. דוד עיבר את בת שבע לפני שנודע לו על מות אוריה. הוא הזמין את אוריה לשוב מהקרב על מנת שידע את בת שבע, וכך יחשבו שהילד שלו. אוריה לא שכב עם בת שבע כי לא רצה להתעולל בעת שחבריו חונים בשדה הקרב. אז דוד שלח אותו בחזרה למלחמה עם מכתב סודי לשר הצבא בו ציווה עליו לדאוג שאוריה ייפול בקרב. לא הגיע הזמן להפריד את הדת מהמדינה? יהושפט, לווה את הזקן החוצה. נתן, זה מספיק, בוא נצא חם פה ואתה עייף. אדוני שפך חמתו על דוד. לא תסור חרב מביתך עד עולם, כי לקחת אשת אוריה החיתי. אני עצמי גערתי בו על כבשת הרש, כבשת הרש, כבשת הראש. זה מה שקורה כשלוקחים את הכוח מהצבא ונותנים לנביאים, אומנים והיסטוריונים. הנביאים מנוונים, האומנים לא נאמנים, ההיסטוריונים היסטריים. זוכר שהבטחתי כי אסייע לך שלא תדע להבדיל בין טוב ורע, אמת ושקר? האל שלח לי הזדמנות. נכון, ההצגה הייתה לא כל כך מדויקת. ככה זה תיאטרון. אבל, האם נתן דייק בסיפורו? האם באמת ישנה אמת אחת? בוא איתן. אני אכניס אותך בסוד העניינים. בכל זאת, מדובר בהורים שלי. נכון. בת שבע הייתה נשואה. אבל אבא שלי לא ידע את זה. קודם הם שכבו, ורק אז היא מתוודה בפניו שהיא נשואה. לחייל. לאמא. דוד, כאיש הגון, מבין את מצבה ומחליט לעזור לה. הוא קורא לחייל שישוב משדה הקרב, שישכב איתה כדי שיחשבו שהילד שלו, של אוריה. בניה, כאיש צבא עתיר ניסיון, אתה מכיר חייל ששב הביתה עייף ולוכלך ואיך אומרים, מלא מיץ, ולא ישר פוקד את אשתו הצעירה.
אני אישית לא מכיר, אבל ברור לי שאוריה לא שכב עם בת שבע, ולא מתוך סולידריות עם חבריו בשדה הקרב. בת שבע שכנעה אותו לא לשכב איתה, הממזרה, וסיפרה לו שהיא בהיריון מהמלך. לא, אם היא הייתה מספרת לו את זה, הוא היה הורג אותה. באמת. באמת. שים את עצמך במקומו. רק נגיד שהמלך שוכב עם רעייתך, או עם הפילגש שלך, מה היית עושה? אגב, אנחנו נפגוש פעם את הפילגש הזאת, או שנסתפק בסיפורים בלבד? אומרים עליה שהיא יפהפייה. מה שבת שבע אומרת לאוריה נשמע בערך ככה. שכבתי עם המלך. קרה. אני בהיריון. קראו לך מהחזית כדי שתשכב איתי ותחשוב שהילד שלך, אבל אתה לא תשכב איתי. לא. זה הבן של דוד, וככה הוא יצא לאוויר העולם. בן מלך, יורש עצר, שיגדל וימשול על כל ישראל, ואותך, על שנתת את אשתך למלך, יתגמלו ויעלו מעלה בשירות המלוכה. בת שבע לא צפתה מהלך הפוך? שדוד ירצה לחסל את אוריה כי לא שכב איתה? ונניח שכן צפתה, אז מה? אמא מאוד רצתה ללדת נסיך. ואוריה! גם אוריה היה כל כך תמים, מדוע הוא לא פתח את המכתב שדוד העביר דרכו אל יואב? ואם היה פותח אותו, מה היה עושה? משמיד אותו? החרב כבר מתהפכת מעל ראשו. אדם מת, אין לו עתיד. איך הוא מת? הפקירו אותו בשדה הקרב? רואים שלא שירתת בצבא. אוריה לא נפל ביד אויב. הוא היה חייל טוב. לא יכלו לקחת סיכון כזה. לא? יואב הציב שורת קלעים. קלעים עבריים. משלנו. וכשאוריה יצא לקרב, הם יערו בו. הוא מת מחץ בגב? קשה לחיות עם חץ בגוף. באיזה כיוון שלא ייכנס. על החטא הזה של אבי דוד כיפר אחי הבכור שמת בגיל 7 ימים. כנאמר, עין תחת עין, שן תחת שן, נפש תחת נפש. המזל עשה שאני אבלד שני. ידידנו ההיסטוריון, נדמה לי שהבנת כבר שהחיים הם עסק מורכב מדי עבור המטומטמים שבשבילם אתה כותב. אתה תכתוב את הגרסה הפשוטה, הברורה, האופטימית, ממש כמו שהציגו לפניך השחקנים, בלי להתחכם ובלי לסבך את העם עם הדקויות המטרידות של האמת. האמת. רבותיי, העיר ירושלים מלאה בכתבנים, סופרים, רושמי עלילות, מספרי סיפורים. אבל הוד מלכותו הזמין אותי, לי, ונתן את משימת כתיבת הספר, את חותמת ההיסטוריון שלי. ביקשת! אני מלא כבוד למלך. הוא אכן ממש כמו בורא עולם, אחד ויחיד, אבל גם האמת אחת. גם האמת, מעבר לכל הפרשנויות וכל הדקויות, ישנה אמת אחת. עקשן שכזה, מה אתה בכלל יודע על האמת?
העד הזה שיקר לך במצח נחושה, ואתה האמנת כמו פלטי. הוא סיפר לך על מעשי רצח שיזם לכאורה המלך דוד, והציג אותו כמין שטן. אבל השטן זה הוא. היום קשה להאמין, אבל כל הצמאון לדם נבע ממנו. שר צבא לשעבר. בושה. האם אתה מודה שרצחת את אבנר בן נר? אבנר בן נר. האם אתה מודה שרצחת את אבשלום, אחיו הקטן של המלך? האם אתה מודה שרצחת את יהונתן, שדוד כל כך אהב? שמעת? אנחנו בונים חברה מתקדמת, נאורה, אנחנו מצעידים את עם ישראל לעתיד, ורוצח שפל כזה לא ראוי לצעוד איתנו. לא! מה זה להתרגש ככה כמו ילדה? אתה לא נשבר לנו, נכון? אתה לא מאבד את השפיות? שמור על השפיות, אני אומר לך. אחותי הקטנה כלואה ליד בית שאן כי לא ידעה לשמור על השפיות. קיבלת עליך משימה, אבל אני לא בטוח שהבנת את הכבוד שנפל בחלקך. אתה כותב את ספר דוד המלך וחותר לאמת כפי שנתבקשת, וזה טוב בעיניי. אני מודה שגם אני למדתי מהגילויים שגילית, אבל לא למעני אתה כותב. אני את הסיפור המשפחתי שלי מבין בדם אשר זורם בעורקיי. גם לא למענך אתה כותב, איתן, לא. אתה כותב למען הנצח. אני בונה לעם הזה בית מקדש נצחי, ואתה כותב למענו ספר נצחי. ספר שיהרגו בו לא רק בני הדור הזה, אלא גם בני בניהם וניני ניניהם. חיילים יקראו בו טרם צאתם לקרב, אמהות בחבלי לידתן ימלמלו פסוקים מתוכו, דרדקים יתוודעו בו לאותיות הקדושות. ספר שיאחד את העם. סופרים שונים יכתבו בו על הנביאים שלנו, השופטים שלנו, המלכים שלנו. ועליך הוטל לכתוב בו סיפור אחד, על מלך אחד שהוא במקרה גם אבא שלי. תאמר רועה צאן פשוט מבית לחם, תאמר עריץ, אבל גם אתה וגם אני פה היום רק בזכותו. אלוהים בחר פה להנהיג את העם. ואני בחרתי בך לכתוב עליו. אדוני, הקדוש ברוך הוא היושב במרומים, אתה שהראית לי פלאות ואתה שהראית לי זוועות, חושה להצילני, חושה להושיעני. יודע אני, אלוהים, כי תבוא ותובילני יד ביד. רק אל תאחר. אל תאחר.
אדוני ביום צרה, ישגבך השם אלוהי יעקב, ישלח עזרך מקודש ומציון יסעדך, ימלא אדוני כל משאלותיך. עתה ידעתי כי יושיע אדוני משיחו, ואנחנו בשם אדוני אלוהינו נזכיר. המה קרו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד. אדוני יושיע, אדוני יושיע, אדוני יושיע המלך. יעננו ביום קרנו, אמן. אמן. מה הרופא אמר? לקרוא בקלף הזה. אבל הוא אמר מה יש לה? מים בריאות. השקעתי אותה חלב חם, אבל הקיא אותו מיד. אסתר, יש עדה שלא ידעתי על קיומה. אחות שלמה, תמר. היא מוחזקת אצל הכהנים, לא בירושלים. על מה אתה מדבר? אני נוסע אליה. היא כלואה כנראה בבקתות המשוגעים ליד בית שאן. אתה בעצמך משתגע! אני אשם בכל יום שאת ואסתר סגורות כאן בעיר המקוללת הזאת. כשאסיים את הספר כל זה ייגמר. סיים אותו כבר! עוד עדה אחרונה, אני אשוב בקרוב. אינך יכול לעזוב. אל תסורי ממיטתה. איתן, אל תשאיר אותי לבד. היא מתעוררת ומדברת אליך גם כשאינך כאן, וזה מפחיד אותי. איתן. כן? איתן. אני פה. איתן. אסתר. איתן. אסתר. איתן. אסתר. איתן. איתן. איך עבר יומך? עוד יום. אתה יודע שכל יום, אפילו הכי נורא, בלילה הופך להיסטוריה. כן. תכף גם אני אהפוך להיסטוריה. ואתה תישאר עם מרק סנאים. מרק סנאים? אני מכינה מרק סנאים. לא, אני מאוד אוהב מרק סנאים. סנאים זה טעים. אסתר! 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 אסתר, את שומעת? אסתר! עליי ללכת לבית שאן, אבל אני אשוב במהרה. אסתר! אסתר! בקרוב נשוב הביתה. כל זה יסתיים. לא יהיו מלכים מתים ולא יהיו מלכים חיים. רק אנחנו, רק שלושתנו, תחת עץ הזית בחצר. הצעתי לך ללכת אל סריס המלך, הוא היה מוביל אותך להרמון, אבל את עקשנית. הצעת כן, אבל ידעת שאסרב. אני מוכרח לדבר עם תמר, אחות שלמה, אחרת לא אוכל לסיים את הספר. זאת רחוק. בית משוגעים תמיד קרוב יותר משנדמה. אתה לא אוהב אותי. אתה לא אוהב אותי. ואני הולכת
הולכת אחריך כמו צל. אין איש שיכול לקרוע מעליו את צילו. אלא אם כן תאמר כי לא אהבתני, וחושקת על לשכב עם נשים אחרות בדרך, עם בתולות כפר או עם זונות. אז אתפלל לאלוהים כי יכה בשכין בנפשך ותחורים באחוריך. הבטחת לאבי כי תשמור עליי כשלקחת אותי ממנו תמורת 12 עיזים. ופרה. היית בעיניי אז גבר תימהוני וזר. ועכשיו? מי אני עכשיו? תימהוני, אבל לא זר. Ой! ברוכים הבאים בצל קורת בית אדוני. שלום, אנחנו בשליחות המלך. שלמה. כפי שאדוני רואה, איננו מחזיקים את החולים היקרים לליבנו מאחורי סורג ובריח. המשוגע הזה בטוח שהוא דוד המלך. הוא בונה את ירושלים. חבל שהוא מחרב אותה מדי שבת. יכול להיות שהאישה הזאת שם היא תמר בת דוד? יכול להיות. גם הקדוש ברוך הוא לא יפענח את הפטפוטים שלהם. נודה לכם אם תתרמו ככל יכולתכם ואדוני יאהב אתכם. מי ייתן ורוח השכינה תשרה עליכם. תמר בת דוד? שלום, שמי איתן. זאת לילית, אני היסטוריון. את לא צריכה לפחד, אני כותב על אביך דוד לבקשת אחיך שלמה. שמך תמר? נכון? תמר, את העדה האחרונה שלי. אני מוכרח לסיים את הספר. למה את פה? איתן! מי קלה אותך כאן? שלמה? מה קרה לך? מה הוא ביקש להסתיר? מה קרה לך? מה הוא ביקש? זאת אשמתי! זאת אשמתי! אמנון היה חולה! הוא היה חולה, אמנון! אתה מכיר את אמנון? אמנון אחיך למחצה, אמנון בן דוד. אמנון בן דוד. הוא היה חולה והוא ביקש ממני שאני אנבב לו לביבות. ליבבתי לביבות עם בשר קצוץ ותבלינים בגלילת בצק, דקה ששמים אותם אחר כך במרק העוף. שתגיש לי אותם בעצמה, הוא אמר, בעצמה שתגיש. לאנשים חולים יש מצבי רוח. תהיה חותומה ואמר לי, הוא חלש מהמחלה, הוא יכול למות, ואני עם הסירים והמחבטות והלביבות והמרק. והוא אכל מהיד שלי, הוא אכל, והוא מושך אותי. למה שברחת? הוא שואל, כי אתה מושך, והוא אומר, בואי, שכבי איתי. לא תעזור
עכשיו יש פרח כזה. אמנון ותמר. אמרו לי שיש פרח כזה. מקוללים. כולנו מקוללים. זרע ארור של מלך ארור. מה יוכל להוליד מלך רקוב? בן רקוב שישלוט בעם. שלמה חכם באדם. חכם באדם. איתן בן הושעיה, אתה מואשם באי נאמנות ובחתרנות. בגדת במלכות בדיבור ובכתב, מעלת במשימתך לכתוב את הספר האחד והיחיד אודות מעשי הגבורה וההישגים המופלאים של דוד בן שי. ורשעים מארץ יכרתו ובוגדים יסחו ממנה. הוקענו על חומת ירושלים ראשים של גנבים, נוכלים, רוצחים, אבל ראש של היסטוריון? זה עוד לא היה לנו. תוקף הסמכות שניתנה לי בברית אדוני, אני שלמה המלך, דן את איתן בן הושעיה למוות. מותו הגופני של הנאשם לא נוח לי, ובטענו שאני רודף את המשכילים וסותם פיות. אני גוזר עליך מוות בשתיקה. שמך ישקע בתהום הנשייה, כאילו לא נולדת ולא כתבת שורה מיומך. ירושלים, אני מבקש לקלל אותך ולא יכול, כי האור המזדהר שופך עלייך זהב. הוא מזכיר מה גדולה יפעתו של היושב במרומים, שידו בכל
ליד כל פה. Thank you.